אוקיי, ברק המאירי סטודיו לאדריכלות, ביקי אדריכלות ועיצוב פנים. אני מדבר קצת על העניין של תמחור פרויקטים ואיך מתייחסים לזה, לעניין הזה. זו תופעה שקיימת בתקופה האחרונה וזה דברים די שכיחים שהרבה אנשים מתרשמים, גם רושמים ברשתות החברתיות כל מיני סכומים שהם חלקם קצת לא הגיוניים. אני כמובן לא אנקוב בשום סכום, אבל אני אתן רק הצצה למי שהולך לבנות בית, גם אם זה חברה יזמית וגם אם מדובר בתוספת או בהרחבה או בכל מה שקורה. דבר ראשון, הלימודים התיאורטיים בכל פקולטה, בכל מכללה, בכל מקום שהוא, ההבדלים בין זה לבין מה שקורה בשטח הם מאוד גדולים. הרשויות המקומיות הן גוף מאוד מאוד קשה. יש להם מערכת כללים שעד שאנחנו לא עוברים אותה, אנחנו פשוט לא היינו שם. וככל שהזמן ממשיך וממשיך, בטווח של כל חצי שנה משנים, יש כל מיני שינויים קלים. עכשיו, כל שינוי, כל דבר הכי קטן, גורר את כל המערכת הזאת לעיכוב בקבלת ההיתר. הרי לקוח ברגע שהוא משלם כסף, בסופו של דבר הוא צריך לקבל את ההיתר, את הבנייה של הבית, של הקוטג', של התוספת, של אפילו הקמה של בניין, whatever. זה השורה התחתונה שצריכים להגיע אליו בסופו של התהליך, לבנייה עצמה. יחד עם זו, יש פה הרבה מאוד דברים שצריך להתייחס אליהם, ועליהם אני הולך לדבר. זה הסרטון הראשון, תכף אנחנו נעבור לסרטון השני.